ולהמשיך להיות אסיר תודה לכם לכל ימי חיי. שלום עודד. יערה, בדרך כלל חגיגות סיום יכולות להיות עצובות, אבל אתמול זו הייתה חגיגת סיום שמחה במיוחד. נכון, היה רגע נפלא שחיכינו לו 5.5 שנים, ולא יכולנו לחשוב על סיום טוב יותר. יכולנו לחשוב על סיום קצר יותר, אבל לא על סיום טוב יותר. הייתה איזושהי אופציה שגלעד בעצמו יבוא למפגש הזה, או שזה עדיין מוקדם? לא, זה עוד מוקדם. גלעד בשלב הזה עוד מתרכז בלשקם את עצמו, להתחזק פיזית ונפשית. היכרות כזאת בבת אחת עם כמות עצומה של אנשים שהוא לא מכיר, שכולם מרגישים כזו קרבה אליו, יכולה להיות מעמיסה מאוד. אפשר היה רק דרך התגובה של אנשים לסרטון שהקלטנו אותו לראות כמה התרגשות זה גרר, ולכן אם הוא היה שם זה היה בטח פי כמה וכמה, וזה היה הצעד הנכון והידוע מראש שגלעד יישאר בבית. למעשה גם עבורך גלעד הוא מישהו חדש, וגם את עבורו. נכון. איך המפגש ביניכם? הוא טוב. אני שמחה מאוד שאחרי שנים שבהם ישבתי בסיטואציות כאלה ואמרתי שאני עושה כל מה שאני יכולה כדי יום אחד להכיר את גלעד, אני שמחה מאוד בימים האלה ללמוד להכיר אותו, לפגוש אותו בבית כשאנחנו נוסעים לבקר, לדבר איתו באמצע שבוע, לראות שהוא חוזר לחיים רגילים, להכיר מחדש את המשפחה הזו כמשפחה שלמה. וכן, זה היכרות טובה. יש לגלעד איזושהי שגרה שהוא חי בתוכה? כן, בעיקר כרגע טיפולים, שיקום פיזי, ולהתרגל לבית, חייל שחזר הביתה. הוא מספר לכם, למשפחה, לקורותיו שם? כן, אנחנו משתפים. יש פער של 5.5 שנים שעברו עליו ועברו עלינו, ואנחנו לא מאמיסים ונותנים לזה להגיע במקומות המתאימים והנכונים, אבל אנחנו משתפים אחד את השני, וצפויות לנו כנראה עוד הרבה שנים של השלמת פערים, והכל במינון ולאט לאט. אבל כן, אנחנו משתפים. את יכולה לשתף גם אותנו במה שהוא מספר? לא. איך השגרה של אביבה ונועם, יערה? ראיתי אתמול שאביבה יצאה במחול, משהו שלא העלינו על דעתנו לפני איזה זמן. כי הכרתם אותה בנסיבות מאוד עצובות, אני חושבת שברגע השפל והעצוב ביותר בחייה, אז אביבה היא בן אדם שמח, בטח עכשיו אפילו עוד יותר, אז רקדנו ושמחנו. מתי לדעתך נוכל אנחנו לשוחח עם גלעד? אני לא יודעת, זה משהו שנצטרך לתת את הזמן, בעיקר להחלטה של גלעד, שהוא ירגיש שהוא בשל ומוכן. כרגע הדבר החשוב זה שהוא באמת יחזור לעצמו ויחזור לכוחותיו, אחר כך יהיה את כל שאר החיים לעשות רעיונות וכל מה שרוצים. אז בינתיים תמסר לו בבקשה דרישת שלום מאיתנו, ותודה רבה לך. תודה רבה לך על הכל. דפנה ליאל, באופן רשמי גם את סיימת אתמול בערב את המשימה הזאת שלך, את ליווית את המשפחה, את הפעילים בשנים המאוד עצובות שלהם. כן, המשימה לא תסתיים עד שכמו שאמרת גלעד שליט, כולם מחכים לשמוע את קולו ולדעת מה באמת עבר עליו בתקופה הזו. אבל כן, אתמול היה באמת ערב מרגש. זה אנשים שהתרגלנו לראות אותם בתקופה הכי קשה של חייהם, גם הפעילים. אווירת נחיים תמיד הייתה באוהל המחאה, ואתמול סוף סוף חיוך גדול על פניהם. אפילו בימי השחרור לא זכינו לראות אותם כל כך שמחים ועולצים. אגב, יש להם המון יכולות ארגון, הם ארגנו עצרות ומחאות וימי הולדת עצובים וחגים. אתמול הם גייסו את כל הכוח הזה כדי לעשות אירוע אחד שמח במיוחד, ונראה לי שהמשימה הושגה. הנה קטע.
היו שם, חוץ מגילת, שהבנו שזה היה קצת יותר מדי, שלא, מה הוא עשה בינתיים? אז עוד מעט נשמע את זה מאביב, אבל באמת הדבר החשוב הוא שעבור גילת זה היה פשוט יותר מדי בשלב הזה, אבל הכיף של האירוע היה שגילת בעצם יכל לבחור, הוא יכל לבוא, הוא יכל לא לבוא, הוא יכל להיות בבית, הוא יכל לראות את הטקס עצמו בטלוויזיה, או בכלל משהו אחר. בואו נשמע מאביב מה באמת הוא עשה באותו ערב וקצת על הימים האלה. הנה. ואיך החיים שלכם עכשיו? לאט לאט חוזרים לאיזשהו מסלול, לאיזושהי שגרה מסוימת, כמובן שלא רגילה, אבל שגרה עם גלעד ביחד, אז מצוין. גלעד לא יהיה פה היום. לא, גלעד פה עוד לא בשלב שהוא יכול להגיע לראות כל כך הרבה אנשים. אבל שלמה טוב? כן, בסדר גמור. תודה. הוא יראה? בטח שהוא רואה, את כל המשחקים הוא רואה. היא התכוונה לסופר קלאסיקו. לכדור... כן, היו שני משחקים לדעתי, הוא ראה את שניהם אתמול, גם את הדרבי החיפאי וגם את הסופר קלאסיקו. הדרבי החיפאי. כי זה היה בערך באותה שעה, אז... לא, לא, ראה את הפועל חיפה מנצחת, ראה את הברסה מנצחת. כן, אולי בין לבין איזה דקה מהחדשות. תודה רבה לך. תודה, עודד. האם ראש עיריית תל אביב יפו רון חולדאי עורך...